שאני רוצה שהחטופים יחזרו בחיים כמה שיותר מהר. בסדר? עכשיו, אם צו המעצר הזה, מעצר שיקרה בעקבותיו, לא יודע מה, יזרז את זה, אני בעד זה. אני גדלתי בכפר עזה. בשבעה באוקטובר אח שלי ואחיינית שלי נרצחו. גיסתי ושלושת האחיינים שלי נחטפו ושוחררו בנובמבר. והבית של ההורים שלי, הבית שבו גדלתי, לא קיים יותר, לא עומד. כל מה שהיה לנו לא קיים יותר. אנחנו במלחמה קשה כבר 227 ימים, והיום, ביום ה-227, אנחנו מתבשרים שהתובע הכללי של בית הדין הפלילי בהאג, קרים חאן, ימליץ או יעודד הוצאת צווי מעצר נגד נתניהו וגלנט. זה מאוד מקביל לתלונה שאנחנו הגשנו בפברואר כנגד בכירי חמאס שנסענו להאג במשלחת מטעם מתי משפחות החטופים להגיש את אותה בקשה. אז אני רואה שגם הבקשה הזאת התקבלה. אני לא מבינה באיזה עולם אנחנו חיים שבו יש סימטריה בין ראשי ארגון טרור שביצעו טבח המוני לבין ראשי מדינה שנבחרו בדרך דמוקרטית, וזה לא משנה אם אנחנו מסכימים או לא מסכימים, אבל הם נבחרו בדרך דמוקרטית והם בטח לא מבצעים רצח עם.